זהו. כן, אז אלנה, תודה. אנחנו היום נפגשים בפעם ה-207 במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online מטעם מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית. אני בפגישה הקודמת הודעתי שפגישה מספר 205 הלכה לאיבוד ולא הוקלטה לענן, ולכן בפגישה הקודמת שהיא מספר 205-206 שחזרתי חלקים של הפגישה האוריגינלית 205, ובפעם שעברה הפגישה נחשבת ל-205-206. היום אנחנו נפגשים פגישה אינטראקטיבית מספר 207, ואנחנו ניגשים עוד כמה דקות להמשיך ולקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס און אייניקלך. אבל לפני שאלנה תעלה עמוד נדמה לי 221, לפני זה אני רוצה להגיד משהו על הקשר בין הסיפור זיידס און אייניקלך ביידיש של גראדה עם יום הכיפורים. אתמול היה יום הכיפורים של שנת תשפ"ג, ואני חשבתי אתמול שלמעשה יום הכיפורים נחשב בתרבות ישראל ליום אחד בשנה, כאשר העם היהודי, לא משנה אם אלה יהודים חרדים שומרי מצוות או יהודים חילונים, יום הכיפורים בשביל כל עם ישראל הוא יום של חשבון נפש. הביטוי הזה, חשבון נפש, אם אנחנו מנסים להגדיר את המשמעות של חשבון נפש, פירושו ניסיון לעצור את החיים הרגילים במשך השנה ולחשוב האם הדרך שבה אנו כיהודים הולכים בה במשך כל השנה היא דרך שמתאימה להגדרה של יהודים ביהדות. וכל אחד מהסוגים של יהודים בעולם כיום עושה את חשבון הנפש לפי הערכים וההגדרה שלו מה זה יהודי. היהודי שומר המצוות עושה חשבון האם הדרך שבה הוא הלך במשך השנה היא דרך ההלכה. המילה הלכה באה מהשורש ללכת. יש שיר מפורסם בארץ, פתאום קם אדם בבוקר, רואה שהוא עם ומתחיל ללכת. העם היהודי ברגע שהוא יצא ממצרים לפני 2000 שנים, ובראשו משה רבינו, התחיל ללכת לכיוון מסוים, והכיוון הזה הוא מה שאנחנו קוראים היום דרך ההלכה.
ובראשו עמד משה רבינו עם 10 הדיברות, שהם למעשה the 10 commandments, הם הבסיס של ההלכה היהודית. במשך הדורות התפתח העניין של דרך ההלכה כקיום תרי"ג מצוות, 613 מצוות, והדרך הזאת קיימת עד היום. זה נכון שאף יהודי לא בעולם ולא במדינת ישראל מסוגל לקיים כל 613 המצוות, אבל המצוות האלה הם המסגרת שבה העם היהודי החליט ללכת כעם יהודי. אלה שלא מקיימים את המצוות נחשבים לחילונים, אבל חלק מ-13 המצוות האלה גם יהודים חילונים מקיימים, אחרת אין להם אפשרות להגדיר את עצמם כיהודים. אחת המצוות הבסיסיות היא יישוב ארץ ישראל, וזה מה שקרה במאה ה-20, כאשר הייתה שיבת ציון ונוסדה מדינת ישראל ושבו לארץ ישראל כ70 גלויות. נכון שבספרו של הרמב"ם, ספר המצוות של הרמב"ם, שבהם הוא מפרט את תרי"ג המצוות, לא קיימת מצווה מנוסחת כיישוב ארץ ישראל, ועל זה כבר הרבה חוקרים שאלו איך יכול להיות שמצוות יישוב ארץ ישראל לא כתובה במסגרת תרי"ג המצוות, שהרי לשבת בארץ ישראל היא תנאי ל10 מצוות שתלויות בארץ. אם יהודים לא יושבים בארץ ישראל, הם לא יכולים לקיים חלק גדול של המצוות התלויות בארץ. ולכן הסבירו החוקרים שיש יישוב ארץ ישראל זה תנאי מובן מאליו, והנה עם הקמת מדינת ישראל וחזרה של יהודים מכל העולם לארץ ישראל ויישוב המדינה, מתקיים אחד התנאים החשובים ביותר לקיום תרי"ג המצוות. ואז נשאלת שאלה אחרת, אם התנאי של קיום 613 מצוות כשאיפה, גם אם אף יהודי לא מסוגל לקיים את כל המצוות, האם קיום המצוות הוא דבר שמגדיר את היהדות, ובלי התנאי ובלי השאיפה הזאת אין יהדות? זוהי שאלה, והתשובה איך שאני מבין אותה היא שקיום תרי"ג המצוות הוא ההבדל הגדול בין היהדות לנצרות
ולאסלאם ולאלילות. וכל כך למה זהו ההבדל המגדיר את היהדות. מצווה ביהדות הוא התנאי להגדרתנו כיהודים. כי המושג הזה מצווה, בשונה למשל מהנצרות. בנצרות מספיקה האמונה בלב. אדם שמכריז ואומר שהוא מאמין בנצרות ובעקרונות של הנצרות, הופך לנוצרי. ביהדות לא האמונה מגדירה את היהודים, אלא המעשה. מצוות אלה מעשים שיהודים לוקח על עצמו לבצע ולעשות אותם יום יום, בשעה שעה, ורק אם הוא מקיים את תרי"ג המצוות או שואף לקיים אותם, הוא נחשב ליהודי. זאת אומרת, ההבדל הגדול, איך שאני מבין, בין יהודים לנוצרים, הוא שיהודי מתחייב לא לעקרונות של אמונה כדבר שמגדיר אותו, אלא הוא מתחייב לקיים יום יום את המצוות של היהדות. ובזה ההבדל הגדול בין יהודים ללא יהודים. לפני שאני ממשיך, אני שואל אלנה, האם מישהו מנסה להיכנס לפגישה? לא. לא. זאת אומרת שהיום ב-6:12 כשאנחנו מקליטים את הפגישה האינטראקטיבית 207, אנחנו, את ואני. כן. אף על פי שרק נחמה הודיעה שהיא לא תוכל לבוא, כל יתר המשתתפים, והם כ5 נוספים, לא הודיעו. ואני מניח שנחמה כתבה לכולם בפעם שעברה, שאנחנו נפגשים היום אחרי יום הכיפורים. כן, אני כן, מקווה... מה? כן. כן, אז אני מקווה שאנשים זוכרים זאת. ובכן, לאור כל מה שאמרתי ב-12 דקות האחרונות, כמו שאני נוהג תמיד, האם אלנה יש לך שאלה או קומנטר על מה שנאמר עד עכשיו? קודם כל אני הבנתי הכל. כן. אני הבנתי הכל ואני מסכימה. כן. שזה חוב אנשים שגרים פה בישראל להיות מכירים עם יהדות. כן. אנשים שגרים פה, לא חשוב מי מצאתם, הם צריכים להכיר יהדות. זה חוב, כן? כן. עכשיו, לאור מה שאת אומרת, ואני מסכים למה שאת אומרת, שלהכיר את היהדות, זאת אומרת להכיר או להתעניין
מה הן תרי"ג המצוות, כן. 613 המצוות, לפחות אם לא לקיים את כולם, להכיר אותם, זה חובה. אבל עכשיו אני אומר, הידיעה הזאת והחובה הזאת לא משתקפת במערכת החינוך. אינני רואה שמשרד החינוך בונה את הלימוד בבתי הספר היסודיים, וודאי לא בתיכון, על יסוד הכרה מעמיקה יותר של משמעות ומהות המצוות. ואם אני צודק, הרי שמערכת החינוך במדינת ישראל בוגדת בחובה שלה, ואיננה בונה את עצמה על אחד היסודות העיקריים של מהות היהדות. ולא חשוב אם אנחנו חרדים או מסורתיים או יהודים חילונים. כדי להיות יהודי אנחנו חייבים, לדעתי, להכיר את יסודות המצוות המעשיות, ואנחנו לא עושים את זה. האם את חושבת שאני צודק? בשבילי זו שאלה קשה, בגלל שאין לי ילדים ואני לא קשורה עם בית ספר, כן? כן. אבל מה שאני יודעת זה יש למשל רשת שובה, שם חינוך מקדים להכיר יהדות. איזה רשת אמרת? שובה. שובה, זה שם? כן, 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 זה שם רשת. אני יודעת ילדים שהלכו לבית ספר הזאת. כן. יש רשת, אני חושבת, לכל הערים בישראל, למשל בפתח תקווה, כן. כן. מאריאל ילדים באופן ספציאלי נוסעים לרשת הזאת לפתח תקווה, במקרה שההורים שלהם החליטו שצריך לקבל דעה בתחום הזו. אוקיי. כמובן שזה שקיימות רשתות מסוימות שמנסות לקיים את ההכרה העמוקה יותר בעקרונות היהדות ובמשמעות המצוות, זה נכון, אבל אני מדבר על משרד החינוך, אני מדבר על שרת החינוך, אני מדבר על הבסיס של החינוך שהממשלה חושבת שחשוב שיהיה במדינת ישראל, ומשרד החינוך איננו לדעתי עושה את חובתו. על זה שאלתי אם את מסכימה. זה שיש רשתות מסוימות, זה עדיין לא עוזר לבנות את החינוך במדינת ישראל על דרך ברורה שהממשלה מכירה בחשיבותה. וכל פעם ששר חינוך חדש מתמנה, וזה קורה כל כמה שנים, בגלל שאין יציבות ממשלתית, הדבר הזה, איך אנחנו אומרים בעברית, מתפספס, לא מתממש. ומבחינה זאת, מערכת החינוך במדינת ישראל איננה עושה את חובתה.
ויש עוד אספקט שגם אותם רשתות, ואני מדבר על מערכות החינוך החרדי, שכן מנסים ללמד מה הם תרי"ג המצוות, הם לא עושים דבר נוסף, שהרי הבסיס של הגדרת מיהו יהודי הוא בלימוד התורה ובפירושים שנותנים לתורה במשך הדורות. הרשתות החרדיות אינן מכירות בעובדה שכל דור ודור רשאי לפרש מחדש את מה שכתוב בתורה, שהרי החינוך החרדי תקוע בפירושים מסוימים ולא לוקח בחשבון שבכל מאות והשנים יהודים שומרי מצוות הגדירו ופרשו פסוקים בתורה בצורה אחרת, והמערכות החרדיות של החינוך אינן לוקחות בחשבון את ההיסטוריה של הפירושים של הפסוקים בתורה. הם לא מכירים בעובדה שבכל תקופה ותקופה רשאי כל יהודי לקחת בחשבון את הפירושים בעבר ולהתאים אותם לצורה איך שהוא מבין בדור שלו מה התורה מצווה עליו. אלה שכן מכירים בעם היהודי בזכות של כל דור ודור לפרש את התורה גם על סמך הדורות הקודמים, יצרו זרמים ביהדות, הזרם הקונסרבטיבי, הזרם הרפורמי ועוד כמה זרמים בתולדות התרבות היהודית במאה ה-20. והזרמים החרדיים פוסלים את הזרמים האחרים. ופה מתחילה המחלוקת המפלגת, הלא מאחדת. לא כתוב בשום מקום שיהודי חרדי הוא יהודי נאמן יותר מיהודי קונסרבטיבי או יהודי רפורמי. וכל יהודי בימינו רשאי לפרש את מה שכתוב בתורה בצורה נאמנה, כפי שהוא מבין את העולם ואת התורה. ברגע שהעם היהודי יכירו בחופש הזה, אנחנו נתקדם צעד נוסף בהגדרת מה זה יהודי בימינו. אבל בשביל זה התנאי סine qua non, תנאי שבלעדיו אי אפשר, הוא שכל יהודי ילמד תורה. ילמד את התורה
ילמד את הפירושים ויבחר מה שמתאים לו. אבל אנחנו יודעים שבמדינת ישראל, במערכת החינוך הממלכתית של הממשלה, אין תוכנית שכל בית ספר חייב ללמוד את התורה ואת הפירושים. עד כאן, אלנה, האם יש לך הערה או שאלה? אני חושבת שבזמן שלנו כן. יש אפשרות לקבל הרבה הרצאות בתחום יהדות ביוטיוב. שם יש הרצאות מאוד מאוד מעניינות מערבים גדולים. אני חושבת צריך לשמוע במקרה שבן אדם מעוניין לדעת בתחום הזה. אני משתמשת יוטיוב, אני יודעת רבים שיש מחשבות שלהם מאוד מאוד מעניינות. מה שאת אומרת הוא נכון, אבל אני מדבר על רמת החינוך במדינת ישראל, שצריך להתחיל מהגן ומבית ספר יסודי. ילדים בגיל הזה לא הולכים ליוטיוב. אני מדבר עכשיו שחינוך יהודי צריך להתחיל מאז שהילדים קטנים, גם מבית ספר יסודי, גם מהתיכון, ושם הבעיה שמשרד החינוך איננו חושב ואיננו מארגן את החינוך בבית ספר יסודי ותיכון, מהכיוון שאני אומר של לימוד. למה אני אומר לימוד התורה? כי אין ספק שאם אנחנו נפסיק להתייחס לתורה, אין יהדות. התורה, מה לעשות, הוא המקור של האוטוריטה של הדרך איך שיהודים רואים את עצמם כיהודים. אם את לוקחת את התורה מבית ספר יסודי ומבית ספר תיכון ולא מלמדת, לא תורה ולא תנ"ך ולא פירושים, אין לך עם יהודי. אני אומר דבר חריף, אבל אנשים לא מודעים לזה מספיק. ולמה אני חושב שהתורה והתנ"ך הם המקור האוטוריטטיבי של הגדרתנו כיהודי. למה אני חושב ככה? מכיוון שבתולדות התרבות האנושית, מה לעשות, בימינו ובכל דור ודור, עמים שמתרכזים, שמתלכדים מסביב להיסטוריה של עם מסוים, כל עם והתרבות שלו, בונים את האידנטיטי שלהם, את הזהות שלהם, סביב לסיפור, למיתוס, זוהי המילה היוונית שפירושה סיפור, של ההתחלות של אותו עם, התחלות שאף אחד לא היה שם.
בלי סיפור על ההתחלות של עם מסוים, אין אפשרות לבנות זהות. ככה היוונים וככה הרומאים וככה היהודים וככה כל עם ועם שבימינו קיים ורואה עצמו כבעל זהות מיוחדת. אם תחשבי לרגע, העולם בנוי כיום סביב לזהות של עמים שונים. אין אנושות אחת כללית. האם אני צודק, אלנה? בטח, אני מסכימה 100%. ולכן, אם מדברים על העם הפולני, ואם מדברים על העם הרוסי, ואם מדברים על הנוצרים, ועמים שונים שהם נוצרים, או שהם פרוסלבים וכולי, יש לקונגלומרטים הלאומיים השונים תרבות וסיפור מיוחד של ההתחלות, וככה גם לעם היהודי. והתורה והתנ"ך הם המיתוס, הסיפור של ההתחלות. את יודעת, היהודים נוהגים להגיד שהיהודים הם עם הספר. זאת אומרת, עם שיש לו ספר. הספר הכוונה היא כמובן לתורה ולתנ"ך. אני אומר, בעקבות הסופר יצחק כצנלסון, שכתב בגטו ורשה, הוא כתב, היהודים יותר משהם עם שיש לו ספר, היהודים הם ספר שיש לו עם. זאת אומרת, יותר משהיהודים חיים, יותר משהיהודים יצרו ספר, הספר, התורה והתנ"ך, הספר קבע איך היהודים יחיו וחיים עד היום. מה שכצנלסון אמר הוא שהתורה והתנ"ך הם האוטוריטה שקובעת איך העם היהודי חי והולך לאור ההלכה עד היום. ויש בזה אמת גדולה, מכיוון ששרשרת הפירושים במשך הדורות של התורה, זה מה שקבע איך שיהודים בנו את חייהם כיהודים. זאת אומרת שהמיתוס, גם אצל היהודים וגם אצל כל עם, הסיפור על ההתחלות, הוא הקובע בתולדות התרבות, איך עם מסוים הולך הלאה עם התרבות שלו. אני חוזר ואומר, המילה הלכה באה מהשורש הלוך, ללכת. ההלכה ביהדות היא הדרך איך עם החליט ללכת קדימה אל העתיד, כעם, כבעל תרבות מסוימת, ואצל היהודים התרבות בנויה על תרי"ג המצוות, על הדרך
איך שיהודים צריכים לנהוג, לעשות מעשים יום-יום, כדי לבטא את יהדותם. לא האמונה שמאפיינת את הנצרות קובעת מיהו יהודי, אלא הדרך איך שיהודי נוהג, המעשים שהוא עושה. האמונה קיימת בתוך מה שאתה עושה. אם אתה לא עושה ולא מקיים מצוות, האמונה שלך לא באה לידי ביטוי. טוב, אני מבין, אלנה, ב-6:35 היום כבר לא יהיו אנשים חדשים שייכנסו לפגישה שלנו? לא. אוקיי. אז אנחנו נעלה את זיידה סוני נקלח, ונמשיך את הטקסט, כי זה העיקר, כדי שנוכל לקדם את הפירוש של הסיפור. אני עליתי. כן, אבל אפילו לפני שאנחנו קוראים, את העיקר עוד לא אמרתי. אתמול היה יום הכיפורים. אני טוען שהסיפור זיידה סוני נקלח של גראדה, הוא חשבון נפש שגראדה עושה, חשבון נפש כמו ביום הכיפורים, מה קורה במאה ה-20 במעבר מתרבות הסבים דרך תרבות בני הסבים ועד לתרבות הנכדים. הסיפור הזה, זיידה סוני נקלח, הוא למעשה חשבון נפש כמו ביום הכיפורים, איפה אנחנו עומדים כיהודים בווילנה בין שתי מלחמות העולם, מבחינת ההלכה, מבחינת הדרך שאנו כיהודים בווילנה הולכים מהסבים, דרך הבנים של הסבים ועד לנכדים. אנחנו בעמוד, איזה עמוד? 33. עמוד 33? כן. אוקיי. איזה שורה מלמעלה או מלמטה? יש שם סימן בצבע אדום, אפשר לראות. אז בואי תקרא. אבל אנחנו באמצע משפט, צריך להתחיל קודם. אז תתחילי את המשפט, בבקשה. כן, רגע. אני מחפשת התחלה. כן. רגע. Beim dritten Almer ist der Jünger Lamdan. כן, רק רגע, לפני שאת קוראת, בכל זאת אנחנו נוהגים בשביל האחרים, כשיכנסו ליוטיוב, אם ייכנסו, עמוד 33, איזה שורה, או מלמעלה או מלמטה. מלמטה אני צריכה לספור. אוקיי, תספרי. ש-16 שורות מלמטה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים לקרוא עמוד 33, שורה 16 מלמטה. בבקשה. Beim dritten Almer ist der Jünger Lamdan stehen geblieben in der Eichhofenleiter. עד פה.
עד פה אני יודע שזה באמצע, אבל בואי נתרגם. 2-3 מילים ביידיש. ביד ארון שלישי, נכון, צעיר למדן עומד, גבלינשטיין נשאר עומד, נשאר עומד, על סולם, בגובה על הסולם. כן, אינגרהייך, כן. בגובה כן. על הסולם. תגמרי עכשיו לקרוא ביידיש, כן? עוד פעם ביידיש. עכשיו אנחנו משלימים את המשפט ביידיש. כן, כן, כן. בהמשך. המשך, טוב. כן. הפרציפרט in הספר mit rumgerissene Toflen und vergällte Blätter. נקודה. כן. המילה הראשונה, תחזרי עליה ביידיש. הפרציפטר in הספר. אוקיי, איך תתרגמי את המילה? הוא נשאר עומד על הסולם, הפרטיפטר. ועם מעמיק בספר. מה זה טיף ביידיש? פרטיפטר עמוק. נכון, טיף זה עמוק. הפרטיפטר מתעמק. מתעמק בספר. כן. עם טבלות הקרואות. כן. ודפים עם ישנים פרגלט בצבע צהוב. בצבע צהוב. יפה, הלאה. hat ganze Seiten geschlungen mit den Augen und gedreht mit Kopf von Größe התפעלות. הספיילס, כן. אוקיי, מתרגמים. הוא בלה דפים שלמים עם העיניים ומתנועע. הזיז את הראש, הזיז את הראש. עם גדול. מלא התפעלות. מלא התפעלות, כן, אתה צודק. כן. כן, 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 קדימה, כן. כן. Dieses Moerendick wird gerät zu sich. Und תרגום. זה מאוד מאוד מוירה. נורא. זה מאוד נורא, מאוד מטיל אימה, כבוד גדול, אימה, כן, מעורר כבוד, כן. הוא דיבר לעצמו. נכון. והזקנים מסביב. זה עכשיו צריכה לקרוא ביידיש. כן, כן. Und die Zkenim arum literal haben zu ihm geguckt, wie zu Amalach Elohim, was steht zwischen Himmel und Erd. תרגום. והזקנים מסביב סולם הביטו למעלה, כן. כמו הוא מלאך מאלוהים, הוא עומד בין שמיים ואדמה.
וארץ, בין שמיים וארץ. יפה. וארץ, כן. משפט הבא. Is doch taki immens, was a Welt erzählt, als in a Kloß Joschen seinen Amol gesessen und gelernt, große תלמידי חכמים. נקודה. מתרגמים. תחזרי על כמה מילים ביידיש, כן? Ist doch taki immens, was יבוא. Welt erzählt. כן. זה בדיוק זה אמת, באמת אמת, זה באמת באמת אמת. אמת, כן. שעולם מספרת, עולם נכון. erzählt, נכון. als in den Kloß Joschen seinen Amol gesessen und gelernt große תלמידי חכמים. כאשר in בית לא מדרש, כאשר, אלא המשל העולם מספר שפעם ישבו של בקלויז פעם, ישן, המול, פעם, בבית ספר ישן, בית מדרש ישן, בית מדרש ישן, ישבו ולמדו גדולי הדור, תלמידי חכמים. כן. עכשיו, לפני שאת ממשיכה, מהמשפט הזה אנחנו לומדים שגרדה אומר עוד משהו, שכיום אין תלמידי חכמים שיושבים בבית מדרש ישן ולא לומדים תורה. מה שגרדה לא אומר, אפילו יותר חשוב ממה שהוא כן אומר. שהרי זהו חלק של חשבון הנפש, כמו ביום כיפור. גרדה אומר לנו כאן, שאותו בחור צעיר שעומד על הסולם, מסתכל בספר ישן, ממלא התפעלות, והזקנים למטה עומדים ומסתכלים עליו, אותו צעיר מבין שכיום הזקנים האלה אינם תלמידי חכמים בכלל, ואינם לומדים תורה, אף על פי שהם יושבים בבית מדרש ישן. המשפט הזה שגרדה כאילו לא אומר, ושהוא משתמע ממה שהוא כן אומר, זהו לב ליבו של הסיפור זיידה סוני נקלח. האם את מסכימה? מכל מילה, אני מסכימה מכל מילה. כן. זאת אומרת, אם אנחנו צודקים בצורה איך שאנחנו מבינים את הסיפור ואת המשפט הזה, הרי שאנחנו לומדים שאצל גרדה בסיפור הזה, לפעמים יותר חשוב מה שהוא לא אומר, ממה שהוא כן אומר. ומה שהוא לא אומר כל כך נורא, וכל כך טרגי, שהוא לא אומר את זה, אבל הוא נותן לנו להבין מה הוא לא אומר. וזהו סגנון של כתיבה ספרותית של גאון. להגיד ולא להגיד את מה שאסור להגיד בפה, בגלל שזהו חשבון נפש כל כך נורא, שמוטב רק לרמוז, רק לכוון את הקורא, שיבין לבד. תמשיך עם המשפט הבא. דו gefindt sich an Oizer. לא הבנתי. דו gefindt sich מה? אוצר. an Oizer. אויצר, כן. Ist לסוף הרוב gesprungen mit etlichen Feuern
Scheiles und Schuves von vorzeitige Geonim. עד פה. Mhm. דו גפין שיחן אויצר. יש כאן אוצר. בארון השלישי אומר הצעיר, יש כאן אוצר, כן? Ist Lesof herabgesprungen mit etliches Feuerem. קפץ לבסוף עם כמה ספרים. כמה ספרים ביד, זה אני מוסיף, כן, כן. כן, כן. Scheiles und Schuves von vorzeitigen Gaonim. שאלות ותשובות מהגאונים העתיקים. כן, מה זה שאלות ותשובות, את יודעת? אני חושבת שזה שם הספר. שם הספר. לא, לא שם הספר, אבל סוג הספר, סוג הספרים האלה. כן? מה זה ספרי שאלות ותשובות? אם את יכולה להגיד, תגידי, ואם לא, אני אספר לך. מה זה הז'אנר הזה של ספרי שאלות ותשובות? האם ידוע לך? אני לא יודעת, אני צריכה לשמוע הסבר. אוקיי, אז ההסבר יהיה ארוך, מכיוון שזהו ז'אנר בשונה מפירושים של פסוקים בתורה, זהו ז'אנר נוסף שהוא לב ליבה של ההלכה במשך מאות בשנים. יש בהיסטוריה של התרבות היהודית מאות ואלפי ספרים שהם פירושים לתורה. אבל יש גם ז'אנר אחר, מאות ספרים שהם משהו אחר, שקשורים לבירור ההלכה. ואני אתחיל להסביר. הספרים האלה, שגראדה מזכיר שאלות ותשובות, והוא אומר שזהו אוצר, אלה ספרים שנכתבו ופורסמו החל מהמאה ה-14 עד ימינו. כל דור ודור של תלמידי חכמים פרסמו, רבנים ידועים פרסמו בשמם ספרי שאלות ותשובות, ואני מסביר מה זה. כמו שאמרתי קודם, זה הסבר שיקח לנו חצי שעה, אבל חשוב שתדעי, במשך הדורות, לפחות החל מהמאה ה-14, 1300, וגם קודם, יהודים חיו לפי קיום מצוות, תרי"ג המצוות, וכאשר התעורר ויכוח בין שני יהודים, מהי הצורה הנכונה לקיים מצווה מסוימת? מה הם עשו? וזה, יש תיעוד היסטורי בספרי שאלות ותשובות. מה הם עשו? התווכחו ביניהם, זה אמר ככה וזה אמר ככה, שני יהודים פשוטים.
מי יחליט מי צודק? הרבנים. הרבנים ותלמידי חכמים הם היו האוטוריטה של חיי הקהילה היהודית. אז אם היה ויכוח בין שני יהודים בעניין קיום מצוות, הם הלכו לבית דין של תלתה, ככה קראו לזה בארמית, בית דין של שלושה, תלתה זה 3. הלכו לבית דין של 3 דיינים, היה מוסד כזה. 3 דיינים יושבים קצת גבוה, ומופיעים בפניהם שני היהודים שמסוכסכים ביניהם בגלל הדרך לקיים את המצווה. בית דין של תלתה, בית דין של 3, היה מוסד שבו יושבים 3 דיינים במקום קצת גבוה, 2 הליטיגנטים, 2 המסוכסכים מופיעים בפניהם, בצד יושב לבלר, לבלר זה מזכיר של בית הדין, והוא רושם פרוטוקול של הדיונים בבית הדין של תלתה, של 3 דיינים, וזה התקיים במאה ה-13, ה-14, ה-15, ה-16, ה-17, ה-18, ה-19, עד ימינו. זו הייתה דרך לניהול חיי הקהילה על ידי הרבנים והדיינים, ברגע שהתעורר ספק בין שני יהודים איך צריך להתנהג. בצד יושב הלבלר המזכיר, והוא רושם פרוטוקול של הדיונים. כל מה שאני מספר לך זה עובדה היסטורית, איך התנהלו הקהילות היהודיות במשך הדורות. וכמו שאת לא יודעת על זה, ככה בימינו בעצם אף אחד לא יודע. חוץ מאלה שיודעים מה זה ספרי שאלות ותשובות. בז'רגון היהודי קוראים לזה שו"תים, ספרי השו"תים, ספרי השאלות והתשובות. למה זה חשוב לענייננו? ולמה זה חשוב ללימוד יידיש וספרות יידיש? וזה מאוד חשוב. אני אסביר. מופיעים 2 יהודים ליטיגנטים בפני בית הדין של 3 דיינים. באיזה שפה הם מדברים? באיזה שפה הם מסבירים את הוויכוח ביניהם בפני הדיינים? במאה ה-13, 14, 15, תנחשי. אלנה. בטח שאני לא יודעת, זה קודם כל אני לא יודעת, אבל תנחשי. אני מנחשת שזה היה שפה עברית? לא? איזה שפה? לא הבנתי. עברית. זה לא היה עברית, נכון, לא היה עברית מפני שיהודים לא דיברו, רק התפללו בסידור בעברית, אבל במשך מאות בשנים השפה העברית לא הייתה שפה מדוברת בעולם היהודי. נו, זה תלוי על זמן, אני לא חושבת שפה ארמית או באיזה מדינה. השפה הארמית דיברו יהודים במשך כמה מאות שנים, אבל במאות ה-13, 14, 15
אני חושב כבר לא דיברו ארמית. אבל זה תלוי באיזה מדינה מתרחשת המשפט הזה, אני לא יודעת. לא, לא תלוי במדינה. ליהודים בכל העולם הייתה שפה יהודית אחת. לא פולנית ולא רוסית ולא עברית, כי עברית רק התפללו. איזה שפה דיברו יהודים ביניהם? לא שפת המדינה בה הם חיו, כי אז זה לא שפה של יהודים. ליהודים הייתה תרבות משלהם. מה? אני חושבת שזה יידיש. נכון. יהודים דיברו יידיש ביניהם במשך 1,000 שנה. לא משנה איפה הם גרו. זה מה שאנשים בימינו לא תופסים. ליהודים בכל מקום בעולם, בגלל שהם היו יהודים, הם דיברו שפה של יהודים. כי אם היו מדברים בשפה של המדינה, זה לא היה שפה של יהודים. ויהודים היו צריכים שפה אינטימית שלהם, שהיא משקפת את תרבותם. עברית לא יכלו לדבר, כי הם היו מפוזרים בעולם ורק התפללו בעברית בסידור. הייתה להם שפה מדוברת משלהם, וזאת הייתה שפת יידיש. 1,000 שנים אומרים הלינגוויסטים, דיברו יהודים יידיש, אבל לכתוב ביידיש התחילו לפני 750 שנה, במאה ה-13, ב-1272. כי יש לנו מ-1272 דבר כתוב ביידיש, דבר ראשון. אז בתודעה של יהודים בימינו, ובתודעה של לומדי יידיש בזום שלנו, חייבים להבין שכבר במאה ה-13 ואילך ועד ימינו, יהודים דיברו יידיש. ולכן, מה שאני אומר עכשיו, זה עובדה היסטורית. כאשר שני יהודים באו לבית דין של 3 דיינים, הדיינים כדי לפסוק את הוויכוח בין שני היהודים, קבעו ואמרו להם, את העדות שאתם אומרים, מה שאתם מספרים לנו, אתם חייבים לספר בשפה שלכם היומיומית, כדי שאתם תוכלו להסביר בדיוק מה הבעיה. והשפה שלכם היא יידיש. אז בבקשה, תסבירו בשפה שלכם היומיומית מה הבעיה. והיהודים האלה מדברים ביידיש ומספרים מה הבעיה. ובצד יושב מזכיר לבלב ורושם ביידיש מילה במילה מה שהיהודים האלה אומרים לבית הדין. ואני אתן דוגמה. הרי אני קראתי את ספרי השו"תים האלה, עוד מעט אני אסביר באיזה הזדמנות. קראתי את זה בשנות ה-70 כמורה ליידיש באוניברסיטה העברית. קיבלתי
בקשה מפרופסור חונש מרוק, ראש החוג ליידיש, שאני אקרא בספרי שאלות ותשובות שישב בספרייה הלאומית. נגיד עוד מעט לאיזה צורך. אבל מתוך מה שקראתי, וקראתי עשרות ספרי שו"תים מהמאה ה-14 והמאה ה-15 והמאה ה-16 וה-17 וה-18 וה-19. אתן דוגמה. איזה ויכוחים. ואני נותן דוגמה, אני לא זוכר בדיוק אם זה היה מהמאה ה-16 או ה-17 או ה-18. באים שני יהודים לפני 3 דיינים, ואחד מספר כך: אני הוזמנתי לבית של משפחה שבאה לארוחה, שבה ישבה בחורה שהיינו ביחסים של שידוך, ואני חשבתי שאולי אני אתחתן איתה. והיה לי כבר בכיס, והכנתי טבעת נישואין. אבל עוד לא החלטנו לכתוב תנאים, ועוד לא קבענו את מועד החתונה. סיפור אמיתי. יושבים אנחנו סביב לשולחן, ואני בחור צעיר, והמיועדת להיות הקלה שלי בחורה צעירה, ומתוך שובבות כבדיחה, אני מוציא מהכיס טבעת, שם לה על האצבע ואומר לה, הרי את מקודשת לי. חככה. האם מבחינה הלכתית היא אשתי או לא? לא כתבנו תנאים, עוד לא הייתה חתונה, אבל יש בעיה הלכתית. ובחיי יום יום זה קרה. האם מבחינת ההלכה היא אשתי או לא? מה את אומרת, אלנה, על המקרה הזה? אני חושבת שלא. את חושבת שלא, אבל האם את מסכימה שבמאה ה-18 או ה-17 זה יכול היה להיות בעיה בחברה היהודית? הוא אמנם מתנהג בפיזור דעת ובחוכא ואטלולא בהומור, אבל מכיוון שיהודים בתקופות האלה חיים על פי ההלכה, זוהי באמת בעיה. והם היו צריכים לבוא לבית דין, והלבלר המזכיר רושם ביידיש מילה במילה מה שהם אומרים. עכשיו, ספרי שו"תים, ספרי שאלות ותשובות, פורסמו לעשרות ולמאות, ומי שהולך היום לספרייה הלאומית ימצא אותם שם במחסן. ולמה אני הגעתי והייתי צריך לקרוא בהם? אז עכשיו אני מתחיל את הסיפור מחדש. יום אחד, בראשית שנות ה-70,
ואני מורה צעיר באוניברסיטה העברית בחוג ליידיש. אומר לי הפרופסור שלי, פרופסור סדן, פרופסור שמרוק, תשמע, הנשיא זלמן שזר, נשיא המדינה, שהוא היה הנשיא השלישי של מדינת ישראל, עומד להוציא ספר במוסד ביאליק, הוצאה מכובדת בירושלים. והספר שהוא עומד להוציא, כולל מחקרים שהוא כתב. שזר היה חוקר מדעי יהדות, בנוסף לזה שהיו לו כל מיני תפקידים לפני שהיה נשיא. הוא עומד להוציא ספר עם מחקרים שלו על מדעי היהדות, ובין המאמרים הוא היה חוקר שבתאות, חוקר משיחיות שקר, כל מיני תחומים במדעי יהדות. הוא גם היה חוקר של לשון יידיש עתיקה. ובתוך הספר הזה עומד להופיע מחקר שלו חשוב ביותר על לשון יידיש בספרי שאלות ותשובות של תלמידי חכמים במשך מאות בשנים. אומר לי פרופסור שמרוק, הנשיא שזר פנה אליי ואמר לי, אולי יש לך מורה צעיר בחוג שלך, שיכול לבוא ולבדוק את כתב היד שייכנס לספר הזה שיופיע במוסד ביאליק, והשם של הספר יהיה אורי דורות, אור של דורות. פנה אליי פרופסור שמרוק ושאל אותי אם אני מוכן לבוא איתו לפגישה עם זלמן שזר, הנשיא, כדי לדעת במה העניין. נראה כמה זמן יש. יש לנו קצת זמן, אני מקווה שאני אספיק. אמרתי, כמובן, זאת תהיה הזדמנות מאוד טובה שלי להכיר לשון יידיש ישנה ממאות כל כך קודמות, שהרי אני בחוג ליידיש התמחיתי ביידיש מודרנית ובספרות יידיש מודרנית, ובשנות ה-70 הייתי באמצע כתיבת דוקטורט על ספרות יידיש ועברית במחנות ובגטאות בשואה. באתי במועד שפרופסור שמרוק אמר לי לבוא, ונפגשנו אצל הנשיא השלישי זלמן שזר בבית. ואנחנו יושבים בחדר של זלמן שזר הנשיא, הוא יושב מצד אחד של השולחן, פרופסור שמרוק ואני מהצד השני. פרופסור שמרוק הכיר את זלמן שזר מזמן, ואני זכרתי שזלמן שזר
פגש את הסבתא שלי בבואנוס איירס ב-1957, כשהוא היה ראש מדור החינוך של ההסתדרות במדינת ישראל. הוא בא כנציג מדור החינוך של ההסתדרות לבדוק מה קורה בחינוך היהודי בבואנוס איירס ב-1957. ויוסף מנדלסון, מנהל הסמינר למורים בקהילה היהודית בבואנוס איירס, המנהל שלנו שלמדנו אז בסמינר למורים, הביא את שזר לכיתה שלנו. אנחנו היינו ב-1957 הכיתה הגבוהה ביותר בסמינר למורים, ועמדנו לקבל תעודת מורה בבית ספר יסודי. זו הייתה השנה האחרונה שלנו. ויוסף מנדלסון, מנהל הסמינר, הביא אותו לכיתה שלנו. ונפגשנו עם שזר. אבל יותר מזה, כאשר שזר הגיע באותה שנה לבואנוס איירס, הוא ביקש לפגוש את האישה הכי זקנה שחיה בעיירה שטייפץ במזרח אירופה, איפה שהוא כנער צעיר קיבל את החינוך היהודי שלו. והאישה הכי זקנה בבואנוס איירס זו הייתה סבתא שלי. עכשיו, אני אז הייתי בן 17 בבואנוס איירס, ידעתי שהוא ביקש לפגוש את הסבתא שלי, אבל כבן 17 לא התעניינתי כל כך אם הוא כן פגש אותה או לא פגש אותה. עד היום אני לא יודע. אבל אני כן יודע ששזר התחנך באותה עיירה שבו בחבלי הסבתא שלי חיה. ואז אני מגיע עם פרופסור שמרוק לפגישה עם שזר הנשיא, ואני כולי נרגש ולא יודע איך אני אפנה אליו. איך פונים לנשיא של מדינת ישראל אחרי 2000 שנות גלות? האם אני חושב בליבי, אני אגיד כבוד נשיא המדינה, או אני אגיד הוד מלכותו נשיא מדינה? לא יודע איך אני אפנה אליו. זה בכל זאת מעמד היסטורי מכל הבחינות, גם אישי, גם ממלכתי יהודי, גם אוניברסיטאי. אני עומד לקבל משימה כזאת היסטורית, לבדוק יידיש ישנה. אמרתי בליבי, אני אחכה לראות איך פרופסור שמרוק פונה לשזר, ולפי זה. אז אנחנו בהתחלת הפגישה יושבים מצד אחד ושזר מצד שני, ושמרוק, פרופסור שמרוק, קם להתחיל את השיחה, מתכופף מעל לשולחן ואומר, שמע שזר, כן, בצורה לגמרי לא פורמלית. טוב, הבנתי, כן, שאנחנו פה בפגישה לא פורמלית, והייתי מוכן לשמוע מה שזר מבקש ממני. מקווה שנספיק, תודה. שזר פונה אליי
ואומר לי כך, תראה, בספר שאני רוצה לפרסם במוסד ביאליק, ייכנס מאמר ששמו לשון יידיש של עם ישראל בספרות שאלות ותשובות רבניים. את המחקר הזה, אומר לי שזר, עשיתי כשישבתי במוסקבה, העיר בה את נולדת. הוא אומר לי, כשהייתי במוסקבה, נכנסתי לספריות במוסקבה שיש להם אוצר של ספרי שאלות ותשובות, ספרי שו"תים. בספריות מוסקבה יש באמת אוצר של תרבות יהודית. ואני העתקתי, אומר שזר, את העדויות ביידיש מעשרות ספרי תלמידי חכמים, במאות ה-14, 15, 16, עד ימינו. אבל אחרי שעזבתי את מוסקבה וישבתי בוורשה, שם היו לי צטלך, פתקים של מה שהעתקתי. לא היה לי אפשרות להיכנס לספריות בוורשה. ולכן חיברתי את המאמר שלי על ספרות יידיש בספרי שאלות ותשובות רבניים, על פי הצטלך, על פי הפתקים. ואת המאמר הזה פרסמתי פעם ראשונה ב-1931 בכתב העת הראשון של ייבו בווילנה. הכתב העת הראשון שנקרא פילולוגישה שריפטן, כתבים פילולוגיים של מכון ייבו בווילנה. וזה פורסם בדפוס. אבל, אומר לי שזר, עכשיו אני רוצה לקחת את הטקסט המודפס של פילולוגישה שריפטן מ-1931 ולהדפיס את המאמר מחדש במוסד ביאליק בספר שלי אורי דורות. אבל אני, לפני שאני אדפיס מחדש את המאמר על לשון יידיש בספרי השו"תים, אני מבקש ממך ליתר ביטחון שתלך לספרייה הלאומית ולפי המאמר ב-31 תוציא מהספרייה את הספרים עצמם ותבדוק לפי הספרים האם הנוסח של 31 הוא מדויק. ופרופסור שמרוק, אומר לי שזר, אמר לי שאתה תהיה מסוגל לעשות את זה. הסכמתי, וברגע שעזבתי את שזר, רצתי לספרייה הלאומית. לקחתי את המאמר של שזר בפילולוגישה שריפטן מ-1931, ולפי ההפניות במאמר, לפי ההפניות הביבליוגרפיות, הזמנתי 10 ספרי שו"תים, 10 ספרי שאלות ותשובות שנתפסו במאות השונות. פתחתי אחד מהם
ונעשה לי שחור בעיניים. את יודעת למה? אלנה. אני לא יודעת. הרי אני יודע לקרוא עברית, וספרי שאלות ותשובות הם ספרים רבניים, אז אני יודע לקרוא אותיות דפוס. למה נעשה לי שחור בעיניים? התשובה היא, כי ספרי שאלות ותשובות רבניים נתפסים לא באותיות של ימינו, אלא באותיות רש"י. את מכירה אותיות רש"י? לא, לא, לא. אותיות רש"י זה דפוס של אותיות בצורה לגמרי אחרת מהאותיות בדפוס בימינו. אותיות רש"י יש להם צורה לא רגילה ולא דומה בכלל לדפוס של ימינו. אלה אותיות קטנטנות, ובגלל שהן קטנטנות ודקות, לא רחבות כמו אותיות דפוס בימינו, כמעט כמו אותיות בכתב, הן תופסות מעט מקום, ולכן מנדלה מוכר ספרים אמר שמה שספר ברוסית, ואת יודעת, אותיות ברוסית הן אותיות רחבות, כן? מה שספר ברוסית תופס בגלל האותיות הרוסיות, ספר באותיות רש"י כולל כמה וכמה כרכים. זאת אומרת, נעשה לי שחור בעיניים, כי כדי לקרוא אותיות רש"י, צריך לדעת פירוש רש"י לתורה, שהרי בכל ספר תורה בצד יש פירוש רש"י. המזל שלי היה שאני למדתי בחיידר בגיל 6. בחיידר לימדו אותנו לקרוא רש"י. עוד יותר מזל היה לי, אני מקווה שאני אספיק. טוב, אני אגיע לנקודה ואנחנו בפעם הבאה נמשיך. לפני שעליתי ארצה, אני ידעתי שכשאני בא ללמוד באוניברסיטה העברית, מדעי היהדות, אני צריך לחדש את הידיעות שלי בקריאת רש"י. ולכן אני צילמתי לעצמי יש מקום שעכשיו אין לי זמן להסביר, יש אותיות דפוס של ימינו, ולמטה איך כל אות באותיות רש"י נראית. צילמתי לי צילום, וכשאני יושב ומנסה לקרוא אותיות רש"י בספרות השו"תים, אני חידשתי את ידיעותיי, ותוך חצי שעה נזכרתי והתחלתי לקרוא ביידיש באותיות רש"י את הספרות של שאלות ותשובות הרבניות. ומה קרה כשהשוויתי מה ששזר עשה
ב-31 עם הצטח שלו, לעומת הספרים במקור של ספרות שאלות ותשובות, על זה אנחנו נדבר בפעם הבאה. האם יש שאלה או קומנטר עד כאן? כן, לא, אין שאלות. אוקיי, אז אנחנו בכל זאת באמצע ההסבר, מה תורמת ספרות שאלות ותשובות ליידיש ישנה, והרי אנחנו לומדים יידיש וספרות יידיש, בפעם הבאה אני אסביר את הקשר. תודה. אני מודה לך מאוד על ההקשבה, ואני מקווה שהוספתי שכבה חשובה של לשון יידיש בתולדות תרבות היהודית. תודה רבה ולהתראות ביום שני. תודה רבה, אני מאוד מעניינת לשמוע, כן. אז להתראות. להתראות. נא להקליט לענן, לסגור את ההקלטה. לא, הכל בסדר. אוקיי, אז להתראות. אנחנו פגישה הבאה באיזה יום? ביום שני הקרוב. כן. ב-5:45. תודה. להתראות.